ربي أبا وربي العزر. أمر ربي أبا وبعد سنة العزر وأمر له أولفنا لمدنا نخون دي بخل أطر دي سترة دي قدوشة شرع علوي أفعل قد قمي بحوش بنا برخطة اللي يتمنع من ملا. זאת אומרת, אפילו אם מתקיים בחשבון, הברכה לא למנעת ממנו. ככה אומר לו רבי אבא לרבי אלעזר. ככה למדנו. מה הוא עונה לו? אומר לו, ודאי אחי הוא ככה, אמר לי, הישראל, בינון חודש. ואתיין, משרד החודש, ישראל חודש הם. נכון? כתוב קודש ישראל להשם. וגם הם מסתרה דה קודש. איך כתוב אצלם? והייתם קדושים כי קדוש אני. אז עוד פעם. גם ישראל הם קודש וגם מצד הקודש. אמי קד אבא דוד חושבנה לישראל. אבא בעון מותנה דכתיב ויתן השם דבר בישראל מן הבוקר ועד עת מועד. שואל אותו רבי אבא את רבי אלעזר. תגיד לי, איך ייתכן שאצל דוד, מה, ישראל היו גם קודש, והם מצד הקדושה, אז איך שנמנע השם ישמור הייתה מכת הדבר ונהרגו? ענה לו, אמר לו, כל זה למה? דלה נתן מניו שקלים, דהיו פורקנה, כלומר הם מצילים, אשר פוחד כשעושים את ההתפקדות הזאת, דכתיב, ונתנו, איש כופר נפשו להשם בפחוד אותם. כלומר, הכופר הזה שהם נותנים, בפחוד אותם, מה כתוב בהמשך של הפסוך? ולא יהיה בהם נגף. זה אומר לו רבי אלעזר. בגין די צריך קודש, די הוא בתגליה, לימי פורקנה די קודש, ואי פורקנה די קודש לא התנתן מנהו. הוא לא עשה, הוא לא לקח מהם את אותו הכופר. ולכן קרה מה שקרה. זה עונה לו רבי עזר למי? לרבי אבא. תחת זה, ישראל יהיו קודש, דקיימה בלחוש בנה, דגרמיו. ודאי צריך פורקנה דינתין מניו, והוא פורקנה קיימה בחוש בנה, ונון לקיימה בחוש בנה. כלומר, רוצה להגיד לנו, בכל המהלך הזה, מה הטעמה? מה הטעם? שהפדיון לא נעשה בשורשו בחוכמה. בגין די קודש יהיו רזי לה, די כל דרגין. מה שנקרא, הדרגה שנקראת חודש, היא מכוח הספירה של החוכמה. וכיוון שכך, הקודש יהיו סליח על כל הקודש הזה עולה על הכל. ואיתלה לבר קודש אחראה לתתה די קיימת יחותה. מה היא מתחת לחוכמה? מה יש? איזה ספירה? המלכות. והחוכמה מגיעה עד לכוח של המלכות. ולכן יקרי קודש. ולכן קיים בחושבנו במניין. לכן גם ישראל שנקראו קודש, הם קודש ומשורש החוכמה שנקראת קודש, דכתיב קודש ישראל להשם. נסביר כדי שהדבר יהיה מובן. נכון שישראל קודש. נכון שהם מכוח הקדושה. באמת, כמו שכתוב, קודש ישראל להשם. כאן והייתם קדושים כקדוש אני, נכון. אבל בעינן, שמכל המהלך הזה, שיהיה הכוח של הכופר הזה, לקחת מהם, כדי שלא יהיה בהם אחר כך הנגף, כמו שהסברנו. ולכן, אף על פי, זה קיימה בחושבנה, כלומר, שקיימים בחשבון, לא יהיו נגפים. לא יהיה בהם נגף. אומר דבר לשיטת רבי אלעזר. כתוב בפסוק, והיה מספר בני ישראל ככל הים אשר לא ימד ולא יספר מרוב, אתם זוכרים? למדנו את זה בהרחבה יתרה, נכון? אז אומר, מהו? ככל הים, טרן גבלין אינו נחה. חד ככל הים, למה? בגין דיין, מה קצר כן גלוי? בזעפה ברוגזה, באים הכלים ורוצים לבלוע את העונה. סלקן לשתפה על מה? קדמתן וחמן חולד, רואים את חול הים, מה קורה? חוזר בחזרה. הגלים, כן? מיד התברו ותבין לאחורה, חוזרים לאחור. משתככם ולהכליל שלטה או לשתפה על מה? ואז לא יכולים לשטוף את העולם. אותו דבר אומר הזוהר, כגב נדע ישראל.
הם חול הים. ואחד שאר עמים, דאילון גלי הים, שאר עמות שהם גלי הים, הם באים לעשות צרות, באים לעשות בעיות, באים להציק לישראל וכו'. באים, רואים את מה? את מי רואים? רואים את ישראל. מיד חוזרים בהם ולא באים ונתחלים בהם. אבל מתי? בשעה שישראל מתקיימים תורה ומצוות. זה המהלך. לשיטתו, חמן לאו לישראל, דאינו נתחשרן בקודשה ברכו, ותבין, וידברו חמיו ולהכניס לתעלמה. רואים שישראל קשורים בעבותות עם בורי עולם. חוזרים בהם, ולא באים להציב. הזכרנו היום. למה אלה של עכשיו? הרשעים האלה. הם העידו, ואמרו במפורש, שלמה החליטו לצאת כנגד ישראל? כי ראו שהם מפולגים. כל מיני קפלן, כל מיני כאלה, כל מיני שמרחם. ראו, חשבו במוחם המעוות, שהם לא עם בורי עולם, ולכן יש אפשרות לעשות. ועשו מה שעשו. אבל השתבח שמו לעד. מיד, בעת שרה אלי יעקב ובני בשע. מיד התאספו וכולם יחד, מעידים על אחדות שהרבה שנים לא הייתה כמוה. בקרב כל החיילים שיצאו למלחמה הזאת. כולם מעידים. בלי יוצא מן הכלל. הדתיים, הלא דתיים, המסורתיים, החרדים שבהם, כל מיני. הקיבוצניקים, הבעלי, החבר'ה של הישיבות, ההסדר וכדומה, כולם העידו שהם ביד אחת. ועם הקדוש ברוך הוא, ראינו כמה דברים, כמה ראינו, מלא. והיה אחד, תרם 1,000 זוגות תפילים. הוא אומר, תוך יום אחד, באו חיילים אחרים, לא מסעו, אין עוד. רוצים גם הם תפילים. שמעתם את זה, נכון? ולא רק זה, מלא, אהבה ואחווה מהעורף, כל מקום. גם היום אתה הולך לסופר, עומדים שם חבר'ה צעירים, זה לחיילים, לחיילים, משהו לחיילים, בעניינים. אהבה אמיתית. וקשורים בקדוש ברוך הוא. היו מלא שעמדו עם הציצית והתפילין, ולפני שיצאו לקרב, עשו את התפילות ועשו, וכולם משתפים אותם ביחד. לא היו מתנגדים וכאלה. זה אהבה אמיתית, שיש את זה, אומר הזוהר, כאשר באו אומות העולם האלה לשלוט ולהציק לעם ישראל, אז הם רואים אותם, דקשרן, דקודשה ברכו, מיד תבין לחור. רואים שהם קשורים בבורי עולם, עוזבים אותם את ישראל וחוזרים לאחור. לכן, בעזרת השם, כל ההשתדלות הזאת צריכה להיות אמיתית, וכולם צריכים להיות באהבה, באחווה, בשלום, ורעות, ובעזרת השם יתברך, יחש לגאולנו במהרה בימינו, אמן ואמן.